להנחיל אהבה יש ואוצרותיהם המלא, כתוב לכל צדיק וצדיק שי עולמות. שואלים למה לכל צדיק וצדיק שי עולמות? אם לכל צדיק וצדיק שי עולמות, אז זה 620. צדיק וצדיק, כל צדיק שי, צדיק וצדיק נאמן, 620, 620 זה תרי"ג מצוות, ושבע מצוות רבנן, זה ביחד 620, 613 מצוות של התורה, ועוד שבע דרבנן, ביחד 620, תחלוק לשתיים, זה 310. לכל צדיק וצדיק מי זה? הבעל ואשתו. כשהאישה מאפשרת לבעל שלה ללמוד תורה, שותפה בתורה כמותו. אז גם הנשים שלהם מסיימות המשניות כל חודש. אתם מבינים? אישה חכמה, אשת חיים, מי ימצא? ורחוק מפנינים נכרה. פנינים, תכשיטים, לא צריך. בטח בא לבעלה, ושלה לא יחסר, תראו זה שלה לא מביא הבית. גמלת הוא טוב ולא רע, כל ימי חיים. דרשה צמר ופשתי. תעשות איזה משהו מלאכה. בתעס בחפץ כפיה. הייתה כהניות סוחר, ממרחק תביא לחמה, לא עצלני. עושה הכל. בתקום בעוד לילה, לא בתשע בבוקר. בתקום בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה, וחוק לנערותיה, דרך ארץ, מוסר, מידות. זממה שדה, ותיקחהו. מפרי כפיה נטעה כרם, חגרה בעוז מותניה. ותעמד זרועותיה, טעמה כי טוב סחרה, לא יכבה בלילה נרה, ידיה שלחה בקישור, וכפיה תמחופה להם, כפה פרסה לעני, וכולי וכולי, וואי, זה אומרים לי אישה, ערב שבת, על הנרות, כל הילדים ביחד, לאימא, בית יהודים,